צמחים שממש מצילות נשים שעברו כימותרפיות ועברו טיפולים והם יצאו את זה. שמעתם על אשתו של גידי גוב, ענת גוב, או רון נחמן, גם דיברתי איתו. אז יש גם דברים, גם כאן אנחנו יכולים לעזור, אבל אין מה לעשות, הכל תלוי מתי הבן אדם מגיע לך, ואני לפי זה מתנהלת. עכשיו, אתם יודעים שלכל אחד מאיתנו יש לו רשתית עין שלו, גנטית, כמו טביעת אצבע. רגע, אי אפשר לשמוע מה שאתם אומרות. כן, אז צריך לסגור, לא שומעים. לא שמעתי את השאלה. אני שאלתי אם כשמגיעים אל גברת לטיפול, אני אומרת בעצם במה היא מטפלת, זאת אומרת, כטיפול מונע. דיברה עליה על הסוכרת שהיא יודעת ומודעת לזה והיא עושה נכון. בהחלט, כשאני מאבחנת, אני אומרת את החושות, אני שואלת, אם אני רואה שזאת חושה גנטית, אז אני שואלת האם ממשפחה של האבא או מהמשפחה של האמא יש סוכר. בדרך כלל הם יגידו לי כן, סבתא שלי או אבא שלי. ברור, אני חייבת להגיד, כי ככה הם ידעו איך למנוע, כי אנשים חייבים ידע. אני גם אספר לכם איך אני עושה את האבחון, אז תכף אני אראה לכם תמונה ואני אספר לכם. אז מתברר שהיום, למשל, אם פעם היו לוקחים טביעת אצבע כדי לזהות בן אדם, אז היום מצלמים את רשתית העין בקטע של ביטחון כדי לזהות בן אדם. אתם יודעים את זה? כן. אז זה רק אומר לכם כמה שהעין עצמה היא למעשה הקוד הגנטי שלנו. בנוסף לזה, העיניים עצמם הם המשך הישיר של המוח. למעשה זה הפתח החיצוני של המוח. זאת אומרת, מה שהמוח, אנחנו למעשה מדברים עם המוח. הדבר הנוסף, יש קשרים בין קשתית העין לבין המוח לבין הגוף. קשרים עצביים. מה שאומר זה כשיש בעיה בגוף והיא עוברת לאזור המוח, אז היא גם עוברת דרך הקשתית העין ומגיעה למוח. וכשהמוח מעביר את הפקודות שלו, זה עובר דרך קשתית העין ומגיע לגוף. בגלל זה אנחנו יכולים לראות דברים שקורים. אחרי טיפול, דרך אגב, אני מצלמת עוד פעם את קשתית העין, אחרי 3 חודשים. למה 3 חודשים? כי כל 3 חודשים רוב תאי הגוף שלנו מתחלפים והעין, וקשתית העין משתנה כל 3 חודשים. אז אני משווה בין התצלומים, ואנחנו יכולים ממש לראות שינויים. אם אישון היה רחב, פתאום האישון מצטמצם. אם העין הייתה כולה בצבע כתום, פתאום אנחנו רואים שהצבע הופך להיות בכלל צבע חום מאוד מאוד בהיר. ממש רואים השתנות. מה זה אומר? מה המטרה של הטיפול הזה למעשה? זה לנקות את הגוף מרעלים ולהחזיר אותו לכוח הריפוי. לכל אחד מאיתנו יש לו כוח ריפוי טבעי, רק שבגלל אורח החיים שאנחנו חיים בו, שהוא אורח חיים שהוא מלא מלא רעלים, כוח החיים שלנו הוא מתחיל להיות מורעל. בשפה שלי אני קוראת לזה הרעלה. וכשאנחנו מתחילים לנקות ולנקז רעלים מהגוף, שהם אמורים לצאת כמובן דרך הזיעה, השתן, הצואה, אנחנו רואים פתאום העין מתנקת. כאילו עברנו פסח. אני אראה לכם תמונה כזאת בין תמונה של התחלה ואחרי טיפול. אז קודם כל זה הקטע המדעי. אני רק רוצה שתדעו שהרוסים מאוד מכירים את השיטה הזאת. ההונגרים, הגרמנים עובדים עם השיטה הזאת, והיום השיטה הזאת גם הגיעה כמובן לארצות הברית ולאוסטרליה. כשאת נותנת טיפול ומתאימה את התזונה, אז זה אומר שהבן אדם שנתת לו תזונה צריך נגיד לאכול את התפריט הזה כל החיים שלו, או שמדי פעם הוא יכול לשנות או לפי עונות, או איך זה עובד? אז כשאנחנו עובדים בניקוי רעלים, אז קודם כל 3 חודשים מאוד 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 חשוב להקפיד על התזונה, כי אני למעשה בתקופה הזאת בונה את הגוף מחדש. אמרנו הרי רוב תאי הגוף שלנו מתחלפים, אני בונה אתכם עם מזון נכון, אני עושה הכל מחדש, אני מאחלת. ואחרי שאנחנו גומרים את התקופה של הניקוי רעלים, שאפשר להרגיש את זה באור הפנים, באנרגיות, בירידה במשקל מי שצריך ומי שלא צריך, אז אין ירידה במשקל. אחרי זה, אם אני רואה שהגוף כבר נמצא אחרי הצילום, אני רואה שהגוף כבר במקום טוב,
אז אני אומרת, אוקיי, זה התזונה הבסיסית, אבל אתם יכולים מדי פעם, נאמר, לאכול פשטידה. אבל זה לא משהו שצריך להיות קבוע אצלך בתפריט. ואם זה איש של סוכר, שאני רואה שיש לו בעיה של סוכרים, והוא איזן את זה, אז אני אומרת, אז אתה יכול לאכול פעם בשבוע, נאמר, עוגה, אבל ככה ביום-יום אני מעדיפה שתאכל תזונה עם אינדקס גליקמי נמוך. כי אם לא, מה קורה? אנחנו עוד פעם למעשה חוזרים אחורה. וזאת לא המטרה. המטרה זה ללמוד מה טוב לגוף שלי, מה הגוף שלי צריך, איך צריך להזין אותו ומה עושה לו טוב. רק שתדעו לכם שחוש הטעם משתנה. אנשים בהתחלה באים, למשל אנשים מכורים לסוכר, יש הרבה אנשים שמכורים לפחמימות ולסוכר. בהתחלה אפשר לתת להם עוגיות ממותקות במיץ תפוחי עץ. בהתחלה הם טועמים, מה זה דבר הזה? אין בו בכלל סוכר, זה לא מתוק, זה לא פה ולא שם. ואנחנו מתחילים לראות אחרי תקופה מסוימת שחוש הטעם שלהם פשוט משתנה. פתאום הם הלכו ואכלו איזו עוגה רגילה ואמרו, וואלה, זה כל כך מתוק, איך לא הרגשתי, זה יותר מדי לא טוב לי, לא טעים לי. אתם מאמינים שיכול לקרות דבר כזה? קורה? עכשיו צריך סבלנות. כדי לעשות שינוי צריך סבלנות. הרבה פעמים כדי לעשות שינוי, מה שאני עושה, אני גם נעזרת בצמחים. למשל, אנשים שמכורים לסוכר, נורא קשה להם פתאום להפסיק מתוק, והחברה בכל מקום הרי מחלקים שם עוגיות וביסקוויטים ודברים כאלה. אז אני עובדת איתם עם צמחי מרפא ותזונה עם אינדקס גליקמי נמוך. למשל, מה הדברים שיכולים לעשות טוב ולגרום לנו להרגיש סובה? למשל, לחם שיפון מלא. שמעתם על זה? לחם שיפון מלא הוא מאזן רמות סוכר בדם. ומה בדרך כלל אנשים אוכלים כשעושים דיאטה? פרחיות אורז. האם פרחיות אורז מתאימות לאנשים שיש להם בעיה של סוכר? לא. מתברר שפרחיות אורז יש להם אינדקס גליקמי גבוה, שזה אומר גורם להפרשה המוגברת של אינסולין, וכשיש הפרשה המוגברת של אינסולין אנחנו רעבים כל הזמן, והאינסולין עצמו הוא הורמון שמשמין, אז זה תוקע אותנו במשקל. ודווקא הלחם שיפון שהוא מכיל הרבה יותר קלוריות, דווקא הוא מאוד מאוד יעיל להרזיה לאנשים שיש להם בעיה של סוכר, כי כשאני אוכלת לחם שיפון מלא, הלבלב שלי לא מפריש כמויות גדולות של אינסולין. ואז אני לא משמינה ואני לא רעבה ואני לא כל הזמן חושבת על אוכל. תדעו לכם, יש לי אנשים שכל הזמן רק חושבים על אוכל, מה הם אמורים לאכול אחר כך. אז אפשר לצאת מהמעגל הזה? אפשר, אבל הכל זה עניין של ידע. עכשיו, כל הנושא של דיאטות, תמיד מדברים איתנו על קלוריות. אז היום אנחנו יודעים שקלוריות זה לא העניין. כי אם אנחנו ניקח למשל שתי נשים, בנות אותו גיל, אוכלות אותה תזונה, אותו משקל, אחת תרד במשקל ואחת לא תרד. למה? שאלתם את השאלה הזאת? לא ראיתם? לא יצא לכם שיש כאלה שיורדים כולם ודווקא אני נתקעת במשקל ואני אוכלת אותו דבר? זה לא המטאבוליזם. זה התאמה של האוכל לגוף עצמו, זה התאמה של האוכל לבן אדם. בדיוק ככה. מתברר שיש דבר כזה שנקרא הרזיה מטאבולית. מה זה הרזיה מטאבולית? מה המזון עושה אצלי בגוף. אז יש אחת שהיא תוכל, נאמר, עוף, והיא תוכל הרבה חלבונים מהחי והיא תרזה. ויש אחת שהיא תוכל, הרי תמיד אומרים לאכול הרבה חלבונים, נכון? שהיא תוכל חלבונים מהחי והיא תישאר תקועה. למה? כי הגוף שלה, המזון שהיא צריכה, הדבר האחרון שהיא צריכה זה מזון חומצי. כל החלבונים מהחי זה נקרא מזון חומצי. ומזון חומצי הוא גורם להתעכבות במשקל, לא יורד. אז היא תקועה, והחברה שלה אוכלת חלבונים, וואלה, ירדה כבר 10 קילוגרם, זה נורא מתסכל. אז למי באים בהאשמות? כמובן לדיאטנית או לנטורופטית, אנחנו כאן לא בסדר. רק שתדעו שאנשים שיש להם חומציות יתר, הרבה פעמים עד שהם מתחילים לרדת, לוקח להם לפחות 3 חודשים. אני צריכה לעבוד על להוריד להם את החומציות עם מזון שהוא צריך להיות בסיסי. אחר כך אתן קצת דוגמאות על מזונות. ולתת להם צמחים, ורק אחרי 3 חודשים פתאום יש בום, ירידה. פתאום זה עובד. אז זה הקטע של לעשות דיאטה לכולם שווה,
היא לא עובדת, היא לא נכונה. מה עם הדיאטה של נטולת גלוטן? אתם חושבים שהיא מתאימה לכולם? הרי זה נורא אימי עכשיו. שמעתם על הדיאטה הזאת? מתאימה למי שגלוטן, לא מתאים לו, שוב, באותה צורה. הרי יש... נכון, אברמסון התחיל עם זה. נכון, אברמסון התחיל עם זה. הרי יש אנשים באמת שיש להם מחלת צליאק. שמעתם על הצליאק? שבאמת אסור להם לאכול גלוטן. אבל פתאום יצאה אופנה כזאת, וזה התחיל באמת ממכון אברמסון, שגמילה מסוכרים ומגלוטן. גלוטן בדרך כלל, איפה גלוטן נמצא? גלוטן נמצא בפחמימות. לא בכל הפחמימות, אבל בחיטה הוא נמצא בשיפון. אפשר קצת שקט? קצת מהריכוז. ועכשיו, מתברר שהמזונות האלה שהם עשויים עם קמח תפוחי אדמה או קמח תירס או קמח אורז שהוא לא מכיל גלוטן, יש להם אינדקס גליקמי גבוה. עכשיו, באו אליי מטופלים מהשיטה הזאת, בחורות, שהניסו ובמקום לרדת במשקל, הם התחילו לעלות. למה? בגלל שיש להם חולשה בכל הקטע של איזון משק הסוכר, האינדקס, המזון הזה גרם להפרשה מוגברת של אינסולין, והאינסולין גרם להם להשמין יותר, למרות שהם אכלו מעט, ולרצות כל הזמן לאכול. אז בגלל זה כל השיטות האלה, שנורא, אתם יודעים, זבעים וגמרנו, בואו נעשה, כולנו אותו דבר, זה ממש ממש לא נכון. סליחה? מה קורה עם זה שלי? הגיע הזמן? יש קשר בין השיטה הזו לבין אכילה לפי סוג דם? השאלה טובה. לא. היא שואלת אם יש קשר בין השיטה הזאת... תסתכלי איזה מצגת. כל הפעם. הוא העביר את הכל? לא. לא, הוא לא העביר את הכל. הוא אמר שהשם שאת אמרת זה היה רק כותרת, בלי קובץ. איזה קטע, הוא לא העביר את הכל. חבל.